עכשיו נמשיך בספר להיות אלוהים, חלק ראשון, עמוד 67, מי קורא? 67? כן. להמשך למה שהיינו. כן, וכל הדברים שבעולם? וכל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה בזמן ומקום. בזמן ומקום הם לאו דווקא זמן ומקום ממשיים, אלא זמן ומקום כשני ממדים שמאפשרים את קיימם של הדברים. כדי שיהיה משמעות למשהו, לשם כך צריך שתהיה במציאות יותר מאשר. יותר מאשר. זה מהר מדי, כי אתה בלי ספר. הלאה. כי אם יש... כי אם יש ישות אחת... כי אם יש רק ישות אחת. אם יש רק ישות אחת, אין לה שום משמעות כלל. או שניתן לומר שהמשמעות שלה היא היעדר מוחלט של כל המשמעות. כל משמעות. מה זה אומר? בוא נבין. מה כתוב? כל הדברים שיש... אבל אתה תסביר, אבל בצמוד לטקסט. לא, תסביר מה שאתה רוצה, אבל שיהיה לפי מפגש לטקסט. לא, מה שאתה רשמת פה... אתה הולך להסביר את הרעיון הכללי, לא, אבל תקרא את הטקסט עוד פעם, עכשיו תסביר אותו דבר דבר. בכל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה, בזמן ובמקום. מה זה אומר? כל דבר נפרד בזמן ובמקום, כי אם הוא היה ביחד באותו זמן ובמקום, אז היינו רואים את אותו דבר. כל הדברים שיש בעולם... הם נפרדים זה מזה, אתה יודע מה ההבדל ביניהם, בזמן ובמקום שלהם. בסופו של תהליך, יש לנו אין סוף מקום, אין סוף זמן, וכל נקודה, בכל זמן, בכל מקום, זה ישות אחרת. יש הבדל. תגיד, ההבדל בין היד הזאת ליד הזאת, זה בזמן. זה אותו מקום, אבל בזמן אחר. אבל אם זה לא אותו, לא אותה ישות, אז ברור שזה שונה. כן, אבל ההבדל לא תמיד במקום. בחומר הוא... בסדר, אוקיי, בצורה שיש בו אותו דבר. זאת אומרת, מה שחותך את הדברים... לא, אבל הסופי, שגם אם זה אותו דבר, גם אם היה לנו רק ריק, תיקח את כל הקוסמוס, נעשה אותו ריק. עדיין יש לך הבדל, פה יש מקום כזה, ציר XY 1, XY 2. עכשיו תגיד איזה XY יש לנו לנקודה הזאת. איפה זה XY של המקום? אין סוף פחות משהו, וזה אין סוף פחות משהו ועוד אחד, זה אין סוף ועוד שתיים. כן. זהו, אז יש הבדל. אם ננקה את כל העולם, עדיין תמיד יהיה לנו הבדל של מקום וזמן. ולגבי זמן, אתה יכול להסביר? ראיתי בכלל סרטונים... יש מה שקיים עכשיו, ויש מה שקיים לפני. לא, דיברת על הספר, דקה אחרי. מה ההבדל? הספר הזה, שלפני רגע הוא לא הספר הזה של עכשיו. למה? קודם כל, בעיקרון, הספר הזה שנמצא פה עכשיו, אם אני אגיד לך מה אתה יודע עליו, אתה תספר עליו סיפור. אבל אם אני אגיד לך מה אתה יודע על הספר שאחרי רגע יש עליו סיפור אחר, כי במציאות, תכף הוא, נגיד שמישהו עכשיו שם בחוץ זז, אז הספר הזה שקיים עכשיו הוא במציאות כזאת, ושבעוד רגע יש מציאות אחרת כבר. אבל הוא לא השתנה, לא מסביב לו. הוא השתנה. הוא... באיזה מובן? הפנימי שלו, מה השתנה? מבחינת חומר, אותו חומר. עכשיו, אתה יושב פה, נכון? על הכיסא. כן. נגיד שסביבך עכשיו יהיה מדורה. לא, הבן אדם משתנה, אני מסכים איתך. לא! המהות היא... עוד פעם אתה עם החומר שלך, הבנו. בעיקרון זה שתי ישויות נפרדות. תראה, דמיין בראש שיש לנו... תראה, אני מסכים איתך שמהיבט מסוים זה אותו דבר. מסכים איתך. ניקח סרט. סרט. וידאו. ויש בוידאו תמונה של עיגול. עיגול. ואחרי שנייה יש עוד תמונה של עיגול. זה אותו עיגול. מצד אחד זה אותו עיגול, מצד שני זה לא אותו עיגול, זה עיגול חדש. נכון עובדתית? אני צודק? תסביר. קח עכשיו סרט וידאו, שים עיגול. כן, לא, צריך להשליך את זה על... אתה רואה, זה מציאות, יש סרט גדול של מציאות. המציאות הזאת זה סרט, יש מלא פריימים. מצד אחד זה אותו, הוא אפילו באותו מקום, מצד שני, אבל זה אחד חדש. לא, אני מסתדר לי, לא נתקשור, כאילו הספר התיישן בשנייה אחת. נכון, לדוגמה, נכון. צריך להסתדר, משהו. משהו השתנה בו. משהו השתנה. החומר שלו פחות חזק, הנה דוגמה, החומר שלו כבר פחות חזק, החומר שלו יותר קרוב, יותר קרוב לכיליון. משהו השתנה, כן. האטומים שבתוכו, אם היינו, דרך אגב, אם היינו בודקים במיקרוסקופ על זה, אז היית רואה שזה לא אותו ספר, האטומים שלו במקומות אחרים. לא האטומים שלו, החלקיקים שבתוך האדם, בסדר? לא משנה, זה לא הנקודה. הבנו? לא רק זה, גם הספר עצמו, המהות של הספר... המהות לא השתנתה. לא, לא המהות הכללית, אבל המשמעות, זאת אומרת, שאתה אומר ספר, אז מה זה ספר? זה ככה וככה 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 וככה. המסביב שלו. המסביב שלו, זה מה שמשתנה? אוקיי. אבל גם הספר עצמו השתנה. נכון. אתה יודע, כמו בווידאו, אתה יכול להגיד זה אותו עיגול, אתה יכול להגיד זה עיגול אחר. מה שבא לך תגיד. אוקיי, וזמן ומקום? וזמן ומקום הם לאו דווקא זמן ומקום ממשיים, אלא זמן ומקום כשני ממדים שמאפשרים קיומם, את קיומם של הדברים.
זאת אומרת, לדוגמה, מה שונה מחשבה אחת ומחשבה אחרת, בוא נגיד שזו אותה מחשבה. שעכשיו אתה חושב הנה קיר, ועכשיו אתה חושב עוד פעם הנה קיר. מה ההבדל בין שתי המחשבות? אז בזמן, כי את זה חשבת קודם, אז אתה חושב אחר כך. אבל זה מה שכתוב פה, שיש הבדל של זמן ומקום, גם אם זה לא ממשי. שתדע לך שכל שתי ישויות הן תופסות זמן ומקום. נגיד שנקח את כל המציאות ונמחק אותה, נגיד, וישארו לנו רק שתי מחשבות. כדי שישארו לנו שתי מחשבות שונות, אנחנו צריכים מקום, מקום למחשבה הזאת, מקום למחשבה הזאת. עכשיו, גם אם זה לא מקום פיזי, גם אם אתה אומר, לא צריך מקום פיזי, אבל צריך מקום. מה זה? מה זה מקום פיזי? איך זמן לא ממשי? לא יודע. נגיד בחלום. לך, נגיד מחשבה. לא, מחשבה. לא, נגיד מחשבה, כמה איך זמן לא ממשי? בוא נראה. לא רק, מבחינתי תגיד אין זמן לא ממשי. אני אומר, נגיד לגבי המקום, כל דבר תופס מקום. כל דבר נמצא במקום מסוים, בזמן מסוים. גם אם הוא לא תופס מקום גיאוגרפי, הוא תופס מקום. יכול להיות זמן בלי מקום? יכול להיות זמן בלי מקום? לא, כי אם אין מקום, זה אומר שאין שום... כדי שלא יהיה מקום צריך שלא יהיה שום דבר, ואם אין שום דבר גם אין זמן. כדי שלא יהיה מקום, בואי נגיד שאין מקום. מה זה אין מקום? שאין כלום. אין כלום. אם אין כלום, איך יכול להיות זמן? זמן זה שיש שינוי בין משהו למשהו. אבל אם אין כלום, לא יכול להיות שינוי. ואז אפשר שלא יהיה זמן? וכן יהיה מקום? כדי שלא... אם אין שום זמן, אין אירועים, אז אין כלום. יש לו מקום. לא, לא עומד, לא, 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 זה שינויים בזמן. אם לא היה ציר זמן, אם לא היה לא עבר, לא הווה ולא עתיד, גם אין הווה. אם אין עבר, אין הווה ואין עתיד, אין גם הווה. אם אין הווה, המרחב קיים ברגע מסוים. אם לא היה שום רגע, איפה תכניס את המרחב? אתה צריך, את המקום, אתה צריך להכניס אותו לתוך רגע מסוים. אם לא היה שום רגע, איך תכניס, איפה תשים את המקום? השניים קשורים רק בשני בעצם. אוקיי, כי כדי תקרא, כי כדי? כי כדי שתהיה משמעות למשהו, לשם כך צריך שתהיה במציאות יותר מאשר ישות אחת. תסביר. לא שתקראת בקודם, לשתי מחשבות. לא, כתוב פה משהו אחר. כי, מה נכון? כי כדי שמשהו יהיה קיים, משמעות, יהיה לו משמעות מסוימת, צריך את הניגוד שלו, משהו שונה ממנו. כן. כדי שלדבר תהיה משמעות, צריך את הניגוד שאתה חייב שלו. חייב שיהיה קיים עוד משהו בנוסף עליו. למה? כי... כי אם יש רק ישות אחת, אין לה שום משמעות כלל. כי אם יש, נניח, כמו כל העולם כזה, אין משהו של להשוות מול עצמך, אז אין לו משמעות. אם כל העולם כולו, אם סך כל אוצר המילים שלך היה מילה כיסא, לא היה משמעות למילה כיסא. אם תמיד יכולת לחשוב רק על כיסא, לא היה משמעות לזה שאתה חושב על כיסא. נגיד, אם אתה כל העולם תהיה בחופש, אתה לא תהיה מזה שאתה בחופש. לדוגמה. זה לבוש של זה. לדוגמה, כן, אותו דבר. אוקיי, או שניתן לומר... או שניתן לומר שהמשמעות שלה היא היעדר מוחלט של כל משמעות. אפשר... מה זה אומר? רגע, זה אומר שגם אם נאמר שאין שום משמעות, גם לזה יש משמעות, זה מה שכתוב פה, כתוב פה, תקשיב. גם אם נאמר שאין... אם תהיה רק ישות אחת, אז אין לה שום משמעות. אבל מצד שני, שים לב שלא יכול להיות רק ישות אחת, כי תמיד אתה אומר, יש רק ישות אחת ביחס לשתי ישויות. כתוב ככה, אם תהיה רק ישות אחת, לא תהיה שום משמעות. אבל פה כתוב טיעון נוסף, שאומר לך, אתה יודע, לא יכול להיות שתהיה רק ישות אחת. כי אם תהיה רק ישות אחת, זה בעצם ביחס לאופציה שיהיו שתי ישויות. לא יכול להיות כתוב. כי אם יש רק ישות אחת, כי אם יש רק ישות אחת, אין לה שום משמעות כלל, אבל אז אתה אומר, כן, אז אולי יש לנו כלום, אולי נהיה באין משמעות. אז זה יכול להיות שיהיה אין משמעות. מחלות, תדע לך שגם האין משמעות, גם הוא משמעות, גם הוא יש לו משמעות בגלל הקונטרס שלו. גם לומר שגם הכלום, גם האין, שהוא נקרא ישות אחת, הוא אין לו, הוא... אתה לומר שהמשמעות שלו, אתה יודע מה המשמעות של הכלום? גם כלום זה משמעות. אתה יודע מה המשמעות של הכלום? שהוא ההפך של כל משמעות. אז גם הוא יש לו משמעות. זאת אומרת, איך שלא צורב את זה, כדי שתהיה משמעות צריך שתיים, אבל אם תתבונן בזה, תראה שלא יכול להיות מצב שאין שתיים. לא. כי אם יש רק אחד, פירושו שאין שתיים. יש כאילו את הנפרדות שלו מהאופציה שיהיה עוד משהו. אז הכלום הוא לא אחד. הכלום הוא לא אחד מוחלט. נכון, נכון. כן, כן. נכון, נכון, זה מה שכתוב פה.
זה מה שאנחנו תמיד אומרים שבסוף, זה מה שאמרנו שגם האין, זה מה שאמרנו שגם לאין יש הפך, הוא יש. לא, אתה יודע לכלום. לא, זאת הדבר, זאת הדבר. מה שדיברת על האחדות השקרית, כאילו, האין זה כלום. אוקיי. דומה, לא... מה שאמרנו שגם אם תגיד שזה כלום, גם אלוהים הוא מוגבל, כי יש לו הפך. כי הוא לא משהו. זה לא אלוהים האמיתי. ומה זה, אבל, וגם האמיתי הוא מוגבל, כי הוא לא, לא אלוהים האמיתי. הוא לא מוגבל, הוא לא מוגדר. אז הוא מוגבל בזה שהוא לא מוגדר. הוא לא אמרת, הוא לא משהו. הוא לא מוגדר. אמרת, הוא לא משהו? כן. אז הגבלת אותו. אמרת? למה? הוא לא מוגדר, הוא לא מוגבל. הוא לא מוגבל. אלה המוגבלים, אלה המוגבלים, אלה לא מוגבלים, זאת אומרת שהוא חלק, הוא לא הכל. תגיד, לא, הוא החיבור שלהם. אז מה אמרת? שהוא לא, ההפרדות שלהם. איך שלא תעשה לך? הוא לא X, הוא לא X, הוא לא X. ככל שאתה מתקרב יותר לקצה, ככה אתה יכול לתפוס את מה שמעבר לקצה. חייב לך. אז גם וגם. המשכנו. כן. אז תשאל אם אפשר להגיד את זה גם לדבר החיים, חיים ומוות, כמו קודם אמרנו. שבלי חיים, אמרנו שבלי משהו זה משהו השני. בלי חופש. מה אתה בא לומר בזה? כן, אם אנשים לא היו מתים, לא היה קדושה... אם אנשים לא היו מתים, לא הייתה קדושת החיים. לא, לא, בלי קדושה. לא, לא היה... לא הייתה משמעות, לא צריך להתאמץ לחיות, כי אנשים לא מתים. אם לא היה דבר כזה מוות, לא היה משמעות למושג חיים, אז לא היית עובד כדי לחיות. לדוגמה. בגלל שיש מוות ואתה לא רוצה אותו, אז אתה עובד. ולדוגמה, תקרא... ולדוגמה, הרצון של האדם, המשמעות שלו תלויה בזמן ובמקום. כי אם לא היה מקום כלל, אז היה מקום לשתי הישויות... אז לא היה. אז לא היה מקום לשתי הישויות של רוצה ושל לא רוצה. ואם לא היה זמן שבו יהיה הרוצה וגם הלא רוצה, הרי שלא הייתה שום משמעות לרצון כלל. וחייבצב הזה, כל ישות אחרת, בכל משמעות אחרת. מה כתוב? פה יש הסבר שמראה לך שגם רצון תופס מקום. רצון, שאתה אומר, אני רוצה, תדע לך שהרצון שלך תופס מקום בזמן. אתה אומר, איזה מקום הוא תופס, איזה זמן הוא תופס? תשובה. הרצון, ומה הוא שונה? מהאין רצון. לא. אם לא היית יכול לחוות אין רצון, לא היית יכול לחוות רצון. אם לא היית יודע מה זה אין רצון, לא היית יכול לדעת מה זה רצון. אנחנו מסכימים? כן. מסכימים? כן. יפה. עכשיו, אם לא היה מקום, בוא נגיד שלא היה מקום, אז לא היה, והיה רק, נגיד, מה זה אומרת לא היה מקום? נגיד, אתה נקודה אחת, ואין עוד, אין עוד יותר מנקודה אחת. אז בנקודה האחת הזאת, אם התודעה שלך, הייתה יכולה לחשוב רק על מחשבה אחת, בזמן אחד. אז היית נגיד חושב, אני רוצה. אבל אתה לא יכול לדעת מה זה לא רוצה, אז כבר אין משמעות לרוצה. זאת אומרת, כדי שתהיה משמעות... מה שאתה אומר זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, כדי שאתה תוכל לחוות, אני רוצה, אתה צריך שאצלך בתוך הרוצה, בתוך החוות,